הרבה אנשים שואלים אותי, למה כל כך יקר המדבקות? ואני אומר להם, תראו, כשאנחנו מסתכלים על מחירים, אנחנו תמיד מנסים להשוות בין משהו. לדוגמה, אפשר להגיד שמרצדס S-Class הרבה יותר יקרה מסובארו D4 או משהו כזה, בסדר? אז כשאנחנו מסתכלים על מדבקות שמפעילות תאי גזע, אנחנו מסתכלים על מחירים של השתלות של תאי גזע ומשווים באפקט ביניהם לבין האפקט של המדבקות. ואחרי הרבה מאוד מחקרים שעשו ראו שכן, יש השפעה חד משמעית על הפעלה של תאי גזע רדומים באופן בטוח, פשוט וקל לשימוש. בתור אחד שהיה וליווה את אשתו שהיא עברה השתלה של תאי גזע, שדרך אגב פרוטוקול בלבד, ללא כל ההוצאות מסביב, עולה $22,000. אז כשאנחנו מסתכלים על המדבקה הזאת עולה בממוצע $4. אז $4 ליום לעומת $25,000, שדרך אגב זה לא נגמר בזה. יש עוד המון הוצאות מסביב, ומה אם לעשות את זה כל 5, 6, 8 חודשים במשך תקופה מאוד לא ידועה, אולי 7-8 פעמים, עד שבחרנו כבר כמה בתים. אז כשאנחנו מסתכלים על מחיר, אנחנו עושים השוואה, וההשוואה צריכה להיות צודקת.